בין החברים כאלה אדם סמוך באושר כאן מטורף עם אח שלי. ארי, תזמין אותי. ארי, תגיד שלום. שלום. אוקיי, אז זה לארי ולורי? כן. אם לא ידעתם, הרגע השגתי את לארי ולורי. אוקיי, אני אבחר בהארי... כן, אני אבחר בכיתה. יופי. יאללה. אני מהטלפון של אבא שלי, לא בטאבלט של אח שלי. יאללה, נתחיל. תתנו סאבים ולייקים. כן, ואל תשכחו להירשם לערוץ, לצלצל בלייק ולצלצל בפעמון. אוקיי, יאללה, בוא היי, עוד כיתה חוסי לאויבת. תאמינו לי, לא כדאי לכם להתעסק איתה, היא מעצבנת. וואו, אני רצתי, ביי כתולה של המלך. אוקיי, אני חושב שראיתי מישהו מהסופים שנחסם למועדון שלי, אז ממש תודה רבה. אני מעריך את זה מאוד. אוקיי, ועוד בפקיד, אז בואו נתחיל לנסות בסרטון. אני עכשיו לתפוס עליו. ארי, תסתכל אליי, לא עליו. אני לא יכולה להחליף. תראו בתוכנית הקודמת, מה שנקרא אצל השכנים שלנו, עם עומר גפן. אני באתי. דיברו על הסולו גיטרה הכי טוב בעונה. אני לא חושבת שהוא... יאללה, אני אקפוץ על הסנדי הזו. לא הצלחתי, לא, יואו, לא ירגע אותי. היא משוגעת, זה ממש כאילו שר ירגע אותי, לא. הוא ידע לקחת את הגיטרה, איך הוא ידע לקחת... אני בחכה. אחי בוא. לחיות אותו, ובו היא... יאללה. שהיה לו קטע כזה שהוא היה מצייר על נייר עם עיפרון, איך הוא רוצה שהסולו יראה, כלומר, תגיד במקרה הזה הוא התחיל כזה לא, תגנו עליי. אין לך בנה איזה צורה של מגפון, לא. קווים מישהו הרב את חבר שלי. ומיקרונזון כל כך הבין אותו ולמד אותו, סוף סוף אני קצת זמן לבד, מוזיקלי, אדם לא. איזה יופי, אתם על גלגלצ. לא כדאי לך. לא. תודה רבה לכם שאתם איתנו. אח כל כך קרוב, יאללה עוד בואו. נועם סיני, מה עשית? סליחה. לפיד, אני פשוט אני רציתי גולקוי דמות בארץ על אחרת. המוזיקה, הנה היא. מטורפת. ארי, אני אבחר, אני חושב, רגע. עם אמריקן גרלס. יש לי כבר 63 דמויות ואני הולך להשיג 67. בחרתי דמות. חכה, אני חייב להשיג את זה. אני מאוד אוהבת את שלושת השירים שפותחים לנו את השעה דוויס, הזאת. יש 14 ביניהם גם אויבים. קשר חזק. אתם תרגישו את זה. אוקיי, זה יש לי כאן הריבון. משהו מיוחד? לא, עכשיו את הרי. מוכנים. חכו. ראיתי, לא מוכנים. אוקיי, חברים, אני רגע בא. אני רק שם, מתלבט כאן על דמות. אני אשים... תבחר את העיסוגיות. את מה? עיסוגיות. לא, אני... אוי, ארי. לא. אשים את אנה. עכשיו לנצח, הם לא ירבו לי את הסקין. בחרתי סקין מצוין. איזה דמות שמת? הוא לא הכי משמעני שזה לידי הרבה אנשים. אוקיי. חבל שאין לך סקין. אבא, אתה יכול קצת להחליף? הנה בואי ייסע. אני ארוג אותה. לא. אתה רק. קטע סמבול. היי, תן לי גם להרוג. אבל אני דמות. גם צריך לה. אני עוד שנייה אנפח עליך בועה, תיזהר. היי, שלום, ילד. טוב. אני אוהב את השני. איסוס, אידוס, ברוש. די, ארי. אני אקח את זה. תודה. יאללה. איש זה נתן לי לקחת את זה. תודה איש. ארי, רגע, אתה יודע שאנחנו לא סרטון. בוא נדבר על... מה? לא תודה. היי. ארי. אבא, למה במודע שלך עם האינטרוויזיה הזאת יש שם כאילו תמונה של ילדה בחולצה, שתי בנות לבשות אותה, וגם את זה ראיתם? בגלל זה קוראים לי אדמין לקי בלוג, כי אני אדמין.
תעופי. לא, לא, לא. בטלוויזיה שמונה לא, לא, זה לא, היה תשאלו שם. אותי, מה יש לכם? למה? מה יש לכם? אני צריך. וואו, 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 די, תעופו. אימא'לה, כמעט מתתי, חברים, קלטתם. הצלתי איתך. ארי, רגע, אל תזוז, אתם רואים? אני מי שלידו. אדמין לקי בו. וואו, וואו, תעופו. הם הורגים אותי, זה לא נעים בכלל. לא מבחרת את טנק. לא, זה נעלמה? אוקיי, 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 די, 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 די. לא נעים. תחבא. בא לי לספר לך משהו שתסתכלי. אל תיגע בה. אוקיי, יאללה. יש לנו את זה. צופים, יש לנו את זה. היי, שלום, תגידו. שלום. אוקיי. יאללה, יאללה, לא, לא, לא. ארי, תרוג אותו. יש, כל הכבוד. ניצחנו. אפילו שהיית מה. השגתי כאן משהו. כן, השגתי דברים. אני פותח. אוקיי. בוא נראה מה ארי השיג. אתה תכף משיג את התיבה. אוקיי, חברים, רגע. טוב, ארי פתח. יאללה. בדמות הזאת? אני לא השגתי כאן משהו. לא השגת. להביס הרבה סיבובים. לא שאתה צריך לבחור דמות מטורפת. אבל אני הרגתי. הנה, טוב. אוקיי. תבחרת איש גלידות. אמבר. נבחר. זה לא איש גלידות. אז איך קוראים לו? אבל אתה יכול לעצור את המוזיקה, ארי, די. אז תכניס קצת. אוקיי. חברים, אני חושב שאחרי הקרב הזה נסיים את הסרטון להיום. אוקיי. כי זה היה כבר ממש מאוחרת. אני לא תמות. וואו, וואו, וואו. לא, לא, לא. תרקו. זה, לא, זהו. נדיה. נדיה. יופי. ועוד יופי. טנתי ועוד איתו. היי. אז חברים, אני חושב שזה הסרטון שלנו היום. תנו סאב ולייק וביי.